היי, ברוכים הבאים לעוד וידאו טיפ שלי. אתם מכירים את זה שאתם יוצאים עם חברים או חברות ואתם מקטרים על בני הזוג וכולם אומרים כן, גם אצלי זה קורה, גם לי זה קורה. כל פעם הוא נרדם אחרי הסקס, היא לא מפסיקה לדבר כשאני מגיעה הביתה ואני רוצה קצת שקט, היא כל הזמן עם הילדים, ואתם מעלים כל מיני טענות שקורות בעצם אצל כולם. אז אני אומרת, אם זה קורה אצל כולם, זה לא משהו שלא ספציפי, זה לא משהו שלה ספציפי, זה כנראה משהו שבנוי אצלנו באישיות, נשים וגברים. אז תבינו, אם כולם מדברים על זה, זה דפוסים שמושרשים אצלנו, אבל אם לא נדבר על זה מול בן הזוג, ונגיד לו מה מפריע לנו שם, מה אנחנו מקווים, מצפים, מה היינו רוצים, איך היינו רוצים שההתנהגות תשתנה, אז זה לא ישתנה. שבו עם בני הזוג שלכם, בשיחה לא מלחיצה, לא מאשימה, לא עם הרבה טענות עם טונים גבוהים. פשוט תגידו מה הקושי שלכם, איזה בעיה אתם רואים בזה, מה הייתם רוצים שיפטר. מתוך המקום שהם יראו את הקושי שלכם, את העולם שלכם, ושיבואו לקראתכם. תהיו גם אתם אוזן קשבת לתלונות שיש להם, לטענות שיש להם כלפיכם, ואיפה אתם יכולים לעזור להם. אז אולי אתם מסתכנים בזה שלא יהיה לכם אחר כך מה לקטר מול חברים או חברות, אבל תקבלו עולם הרבה יותר שלב ורגוע וזוגיות הרבה יותר טובה מול בני הזוג שלכם. אז אם זה קורה אצל כולם, כנראה שיש בבסיס איזשהו דפוס שאפשר לשנות אותו. אפשר לבוא אחד לקראת השנייה. אז למה אתם מחכים? לכו תדברו איתם. ואם אהבתם את הטיפ הזה, אתם מוזמנים לעשות לי לייק לדף העסקי, או לראות עוד סרטונים בערוץ היוטיוב שלי, ולהירשם בקישור כאן למטה כדי לקבל ניוזלטר שבועי ישירות לתיבת המייל שלכם, שבהם אני נותנת הרבה עצות וטיפים ותובנות על הדרכים לזוגיות מאושרת וטובה יותר. אז אנחנו נתראה בהמשך. ביי.